סרטון זה הוא המשך לסרטון קודם שעשיתי בנושא של סידור נתונים בטבלה לפי מפתח צבעים. קבל בקשה מאחד הצופים. אז הכנתי פה טבלה של שמות סתמיים של אנשים מתוך אתר שמות אקראיים שמצאתי, ונתתי פה ציונים לתלמידים. וגם הפעלתי עיצוב מותנה, format, conditional formatting. הגדרתי פה עיצוב מותנה שכל הציונים בין 90 ל-100 יהיו ירוקים, בין 75 ל-90 יהיו צהובים, ומתחת ל-75 יהיו אדומים. וזה מה שאנחנו רואים פה. ואני רוצה עכשיו למיין את הרשימה הזו כך שהירוקים יהיו למעלה, אחר כך הצהובים ואחר כך האדומים. הדרך לבצע את זה, אני קודם כל צריך לדאוג שהטבלה שלי תהיה עם שורות של נתונים, שורות בודדות ולא שורות שעשו להם איחוד או מרג', כי הכלי לא יודע להפעיל את המיון בשורות שהן מרג'. אז אני לוקח את הטבלה, אני יכול לשים את הסמן סתם באיזשהו מקום בטבלה, או לחלופין לסמן את כל הנתונים, ואני הולך לתפריט נתונים, דאטה. האופציה הראשונה זה Create Filter. מה שקורה, בשורה הראשונה הוא מזהה שזה כותרות של העמודות, הוא מוסיף את המשולש הזה, שלחיצה על המשולש תפתח תפריט עם אפשרויות לפילטר או למיון. זאת אומרת, פילטר זה לצמצם את התצוגה בהתאם לתנאים, מיון זה לסדר לפי איזה שהם תנאים. אז כדי לסדר לפי צבעים, אני אלחץ פה, ואתם רואים האופציה השלישית זה Sort by Color. איזה הוא מזהה, ברגע שאני הולך פה מעל Fill Color, הוא מזהה איזה צבעים יש בעמודה, והוא שואל אותי, איזה צבע אתה רוצה שיהיה למעלה? אוקיי? אז נגיד, אני רוצה שיהיה למעלה ירוק. אז הנה, הוא הביא את הירוקים למעלה, ואת כל היתר הוא השאיר אותם ממוינים, אתם רואים, 1, 2, 3, 4, לפי איך שהם היו, הוא לא נגע בהם. הוא רק הביא את הירוקים למעלה, והוא השאיר את המיון שלהם לפי המספרים. עכשיו אני רוצה שאחר כך יבואו הצהובים. אני לחץ פה, אני אלך לפיל קלר, פיל קלר. הוא כבר סימן לי שלפי הירוקים הוא ממוין. עכשיו, אם אני אבחר עכשיו את הצהוב, המשמעות מבחינתו זה יהיה תביא את הצהובים למעלה. בואו נראה שזה אכן כך. בחרתי את זה, אז אתם רואים, הירוקים נשארו ממוינים כמו קודם, והוא הביא את הצהובים למעלה, והאדומים זה מה שנשאר. אז אנחנו צריכים לזכור שכשאנחנו רוצים למיין לפי צבעים, הוא כל פעם מביא לי למעלה. אז אני צריך בהתחלה להביא למעלה את זה שדווקא יהיה למטה. ואחר כך להביא את הבא בתור מלמטה. וככה לעלות כדי שבסופו של דבר אני אקבל את הירוק למעלה, את הכתום באמצע ואת האדום למטה. אז בואו נעשה את זה. אז אני אבחר Sort by Color, Fill Color, אז זה שהכי תחתון אני אבחר ראשון, אחר כך אני אלך לפה, את הבא בתור ברשימה אני אשים פה, ואת האחרון שנשאר לי אני אשים פה, והנה קיבלתי מיון לפי צבעים, סוג של רמזור, שנותן לי איזשהו פרספקטיבה לראות כמה יש לי באזור של הירוק, כמה באזור של הכתום וכמה באזור של האדום, ולקבל החלטות האם אני צריך לעשות משהו בנידון. תודה רבה ולהתראות.